בשבת בבוקר התעוררנו כולנו בהפתעה גדולה מאוד למתקפה אכזרית ביותר. אכזרית ביותר של ארגון הטרור חמאס. יהיה עוד הרבה זמן לתחקר ולהסתכל אחורה על מה קרה כאן. כל המדינה מסתכלת עלינו, כל המדינה סומכת עלינו. אין אחרים במקומנו. ומפה אנחנו הולכים קדימה, ומי שחזה במראות הקשים האלה, הבלתי נתפסים האלה בשבת, יזכה גם לראות את הניצחון הגדול של צה"ל ושל מדינת ישראל על החמאס. אני יודע שאיתכם אין משימה ואין אתגר שלא נוכל לעמוד בה. אנחנו בעת הזאת מרכינים את הראש על האובדן הקשה של חברינו הרבים בעוטף, בצה"ל, באוגדת עזה, שנפלו במתקפת הפתע השפלה הזאת. מרכינים את הראש, אבל לא מורידים את הראש. הראש שלנו למעלה. אנחנו גאים במדינה שלנו. אנחנו נגן עליה ונעשה הכל כדי להגן. מפה אנחנו מסתכלים רק קדימה. רק להגנה ולהתקפה. עד הניצחון. עד שנרסק ונשבור את החמאס.